אוקיי, אז היום נדבר על בינה מלאכותית, בעצם כי אני מניחה שרובנו משתמשים בזה ביום-יום, גם בפן המקצועי וגם בפן האישי, וחשבתי שאולי כדאי שקצת נחקור את הצורות תקשורת שלנו איתה, כדי להביא לתוצאות האופטימליות. אז מה זה הטכנולוגיה הזאת בעצם? זו טכנולוגיה מאוד חכמה שצריכה הוראות חכמות, כי היא יומנה על כמויות עצומות של דאטה, והיא לא מבינה אותנו, אלא היא חוזה כל פעם את המילה אחת אחרי השנייה בתשובה שהיא נותנת לנו לפי הסתברות. כדי שיהיה את החיזוי הכי טוב, את ההסתברויות הכי גבוהות, אנחנו צריכים לדייק אותה ולכוון אותה כמה שיותר לתשובה שאנחנו רוצים לקבל. אז מה הופך פרומפט להיות פרומפט טוב? דבר ראשון, אנחנו צריכים שיהיה לנו מטרה ברורה, מה אנחנו רוצים לקבל מה-AI. דבר שני, ספציפי, output ספציפי. לא כל יום מדברים על נושא כזה חשוב. אז output ספציפי, איזה פורמט אני רוצה לקבל את זה, איזה סגנון אני רוצה לקבל, ולתת הקשר, את הקונטקסט המלא. אז לכתוב פרומפט טוב זה ממש אומנות. יש אנשים שזה המקצוע שלהם, פרומפט אנג'ינירינג, לשבת ולנתח איזה תבניות הכי טובות בכל מיני תרחישים מסוימים, כדי לקבל את התוצאות הכי טובות מהצ'אט. וכמובן שאפשר להשתמש בכל סוגי הפרומפטים האלה, בכל סוגי ה-AI. אז הסוג הראשון זה זירו שוט ופיו שוט. זה סוגים שהם מאוד בסיסיים, ואנחנו תמיד משתמשים בהם ביום-יום. וזירו שוט זה ממש לשאול שאלה ישירה ולקבל תשובה ישירה. למשל, איפה מגדל אייפל נמצא, כמה עונות יש בשנה וכו'. ואם אנחנו רוצים קצת יותר לכוון אותו ולדייק אותו, אז אפשר לתת דוגמאות, כמו יש לי את מגדל אייפל בפריז, שזה מקום תיירותי, יש לי את מוזיאון הלובר, תיתן לי בבקשה עוד מקומות תיירותיים בפריז. אז אפשר לראות שבאמת הוא נתן לנו עוד 3 מקומות תיירותיים. יש לנו את הסוג השני, שזה פרסונה בייסט, זה הנחיה לפי דמות. פעם זה היה באמת פרומפט, כאילו סוג כמו כולם, אפשר להגיד, והיום זה ממש חובה לתת לו הנחיה, בגלל, כמו מה שאמרתי מקודם, שיש לנו כל כך הרבה דאטה שהוא אומן עליו, אז אני חייבת לדייק אותו כדי לקבל תשובה יותר מקצועית לנושא שאני רוצה לשאול עליו. ואפשר לראות באמת שאפשר להשתמש בזה בתרחישים מסוימים, או בשביל משתמשים שונים כדי לקבל את הזווית ראייה שלהם. ופה למשל, ביקשתי ממנו, אמרתי לו, אתה מדריך טיולים, תיתן לי מסלול ליום שלם בפריז. אז אפשר לראות שהוא נתן לי לבוקר, צהריים וערב, בצורה מאוד מקצועית, מה אני עושה בכל שלב ביום, וזה לא בהכרח היה קורה אם לא הייתי מבקשת ממנו, אולי זה לא היה תשובה כל כך מקצועית. הסוג השלישי זה chain of thought, זה שרשרת מחשבות. בסוג הזה אני מבקשת ממנו לחשוב שלב אחרי שלב, וגם לנתח ולפרק את התשובה שלו לגורמים. בעצם המודל O3 של ChatGPT משתמש בסוג פרומפט הזה, על זה בנוי. ופה למשל אני רואה שאני אומרת לו, תיתן לי מסלול של 3 ימים בפריז, אבל יש לי מגבלה, יש לי ביום שישי בשעה 6 ארוחת ערב, אז בהינתן המגבלה הזאת, תפרק שלב אחרי השלב את התשובה שלך, וגם תנתח לי את הסיבה שבחרת לפעול. אז באמת אפשר לראות שהוא קודם כל מזהה את הבעיה בשלב הראשון, ואז הוא מסביר בהתאם למגבלה, אז שאנחנו נעשה את היום קצת יותר רגוע, אפילו נגיע למסעדה חצי שעה מוקדם יותר, ובסוף הוא מסביר למה זה עובד. רגע, הנה. הסוג הרביעי זה מטה פרומפטינג, בסוג הזה אנחנו בעצם מבקשים מהצ'אט לכתוב פרומפט עבור עצמו. לדוגמה פה, אנחנו אומרים לו, אני רוצה טיול של 3 ימים בפריז, אז תכתוב לי פרומפט שיעשה את זה בצורה הכי טובה. כי הוא למשל גם יודע באיזה סוגים כדאי להשתמש על פרומפטים, מה שהאדם לא בהכרח יודע. ופה באמת רואים שהוא כתב לנו פרומפט, הוא כתב גם לתת טיפים להימנע ממקומות צפופים, או מקומות שהם יותר איפה שהמקומיים מסתובבים בהם, מה שבאמת המשתמש לא היה חושב אולי לשאול בכל סיטואציה. והסוג האחרון זה structured prompting. זה סוג פרומפט שבו אנחנו מקבלים, בו אנחנו נותנים לצ'אט את הדאטה כבר מובנה, והוא לא צריך לחלץ את הדאטה מתוך הטקסט החופשי שאנחנו כותבים לו. אז לפעמים באמת הוא יכול, מתוך הטקסט החופשי, הוא צריך להבין סלנג, הוא צריך להבין תחביר משפטי, ואז הוא יכול לפעמים קצת להקשות לו על התשובה, ולא לתת לנו את התשובה המדויקת שאנחנו רוצים לקבל. אז אפשר להשתמש פה, אני אראה לכם את הדוגמה, אפשר לתת לו או JSON או טבלה. JSON זה טקסט שהוא בעצם כתוב בצורה מובנית כבר, וממש רואים פה, הוא עובד לפי key ו-values, אז אפשר נגיד לראות style 3D, background
צבע ספציפי ממש אני אומרת לו מה לשים. בכל האלמנטים ואיפה בדיוק הם ממוקמים בתמונה. וככה באמת אני יכולה לקבל סדרה של תמונות באותו שפה עיצובית, אבל כל פעם אלמנטים שונים אחרים. אז פה אני עשיתי למשל תמונה שקשורה לתחום השילוחים, יותר בתחום של דאטה וענן, ופה יותר בתחום של הפיננסים. אבל עדיין באמת שומר על אותו שפה עיצובית. וזהו, יש שאלות?